ערב טוב לכולם, ברשות הרב. אנחנו מתקרבים במהרה ליום הדין. כמו שאתם יודעים, שהקדוש ברוך הוא גוזר את הגזרות בין ראש השנה ליום כיפור, ומבסס את ההחלטות שלו לפי מה שהיה בשנה החולפת, בעיקר, לא רק, אבל בעיקר. איך למדת השנה? כמה השקעה בלימוד? כמה רצינות בלימוד? מידות? עכשיו, אני בטוח שכבר שמעתם המון דרשות, אם זה מרבני הישיבה או מבחוץ אולי אפילו, על חשיבות התורה, על עמל התורה. אבל יש נושאים שלא תמיד שמים עליהם דגש. כדי להיות יהודי מושלם, צדיק, צריך בחיים ארבע דברים. שניים מהם ודאי אתם יודעים. השלישי גם רוב הסיכויים שכן. והרביעי לא בטוח. הדבר הראשון, פשוט צריכים לשמור מצוות, כל המצוות עשה, צריכים לשמור אותן. ויש גם בזה מדרגות, איך שומרים אותן, לשם שמיים, מכל הלב, מסירות נפש וכו'. לפום צער האגרה, זה המחלקה הראשונה. המחלקה השנייה, זה כמובן להישמר מאוד, לא לעשות איסורים, לאו עם דאורייתא ודרבנן. כל לאו דרבנן, בלי לשים לב, הוא גם לאו דאורייתא שלא תסור, כן? יש בזה פה כזה מין אחד וחצי כזה. מצד אחד זה רבנן, מצד שני זה גזרה בתורה. הקדוש ברוך הוא אמר, לא תסור. באמת שאלה, מה זה? זה לאו או שזה איסור? או ביטול מצוות עשה? כי מצד אחד כתוב בתורה, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם, בלשון חיוב. מצד שני כתוב בלשון שלילה, לא תסור. אתם יודעים שיש נפקמינה אם זה מצוות עשה או לא, כן? אם אדם צריך לתת חומש, או צריך לתת את כל נכסיו, כדי לא לבטל מצווה דרבנן. יוצא קצת דבר קצת מוזר פה, שלפעמים אנשים חושבים באופן טבעי, זה דרבנן, זה לא סוף העולם. כמובן שאסור אף פעם להגיע למצב הזה, אבל לפעמים זה קורה לאדם, השטן אומר לו בראש, לא נורא, זה דרבנן, זה קל לעשות על זה תשובה, זה לא כך פשוט. כי דרבנן זה דאורייתא, רק השאלה איזה דאורייתא זה? זה מצוות עשה או שזה איסור דאורייתא? לא ניכנס עכשיו לסוגיה הזאת, אבל בוודאי שיש פה בעיה, אז לכן צריכים להישמר מכל האיסורים באשר הם. זה ידעתם, לא חידש לכם כלום. הדבר השלישי, תיקון המידות. שאלו את הגרא, את הגאון מווילנה, אמר, מה תכלית החיים? אז הוא אמר, תיקון המידות זה כל האדם. וזה הדבר הכי קשה בחיים, הכי קשה. והראיה היא שנכון שאנחנו למדנו הרבה פעמים בגמרא שהתורה היא מעדנת את האדם והיא משפרת אותו ומתקנת לו את המידות, מאור שבא מחזירם למוטב. יש עשרות רבות של דברים בגמרא שהתורה אמורה לעשות את האדם אדם יותר טוב. אבל אי אפשר גם להתכחש למציאות שיש אנשים שלומדים 20 שנה בישיבות והם נשארו אותם חילונים כמו שהם היו במידות. כלום לא השתנה בהם. אותם גאפתנים, אותם כעסנים. נכון, הם בתוך הישיבה, אז יש להם בוס על הראש. בעובדה שהוא הולך, נעלם לכמה ימים, חוזרים מיד לסורם. כל מה שהם עושים זה מהפחד, מה יקרה לי. אבל מהמהות שלהם הם לא משתנים. וזה באמת אמר לי איזה חילוני אחד, אומר לי, אני החלטתי שאני לא רוצה לחזור בתשובה. למרות שהוכחת לי כבר בלי ספק שהתורה היא מן השמיים, אין לי בזה ספק, ואני מבין שיש עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, ואף על פי כן אני לא רוצה. אז אמרתי לו, למה לא? הוא אומר, אני לא רוצה להיות שייך למחנה החרדי. לא רוצה שום קשר איתם. אז הוא אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי אני בעבודה שלי רואה איך הם מתנהגים אליי ואיך הם מתנהגים באופן כללי, אני לא רוצה להיות שייך לכזו התנהגות. אז אני אמרתי לו, תשמע, זה תירוץ. זה שאנשים לא מתנהגים כמו שהתורה אומרת, זה כבר בעיה בינם לבין הבוס. מה זה נוגע אליך? אז אתה כן תהיה טוב.
זה שאבא יש לו כמה ילדים והם לא נחמדים אליו, אז הבן הרביעי או החמישי אומר, בגלל שהאחים שלי לא נחמדים, אז אני גם יהיה ככה, הפוך. כיוון שהם ככה, אדרבה, אני אהיה בן מסור, יעשה לו נחת רוח. עניתי לו טוב או לא? מה אתם אומרים? שאלה טובה, תשובה טובה, נכון? אבל הוא נתן לי תשובה עוד יותר טובה. הוא אמר לי, על סמך מה שאתה אומר במשך שנים בדרשות, התורה הייתה אמורה לעשות את האנשים האלה, אנשים הרבה יותר טובים, יותר ישרים, מילה זה מילה, זמן זה זמן, דרך ארץ זה דרך ארץ, ניקיון זה ניקיון. אם אני לא רואה את זה במציאות, סימן שאו מה שאתה אומר זה שקר, או מה שהגמרא אומרת זה שקר, אחד מהשניים, הוא אומר לי. כי במציאות אני לא רואה את מה שאתה אומר. ואין לך חילול השם יותר גדול מזה בהיסטוריה. שאנשים מסתכלים עלינו מבחוץ ומגיעים למסקנה שאנחנו והם זה אותו דבר. דרך אגב, זה לא כל כך מדויק, כי פעם אמר לי זה חסיד אחד, לקחתי אותו טרמפ באמריקה באוטו, דיברנו ככה, דברי תורה, ואמרתי לו, תראה מה זה, כל דבר קטן שאיזה חרדי עושה, קופצים בראש חוצות, שמים בכותרת בעיתון, עושים בטלוויזיה שלהם כל מיני כתבות, ואם חילוני היה עושה את זה, זה בכלל לא היה מגיע אפילו לשורה האחרונה בעיתון. אז הוא אמר לי, ברוך השם שכך. אני לא הבנתי, מה זאת אומרת ברוך השם שכך? אומר לי, מזל שלנו שזה עוד ככה. אז אמרתי לו, למה? אומר, אני אסביר לך למה. בזה שהחילוני רץ לחפש איזה דבר קטן שהחרדי עשה ולהכניס את זה בכותרת הראשית של העיתון, הוא בעצם אומר, אתם יותר טובים ממני, אתם יותר טובים, אתם יותר מוסריים, יותר ישרים, יותר הגונים, יש לכם תורה, לכם אין רשות לעשות כזה דבר. אם תעשו כזה דבר, אני מכניס אתכם בדף הראשי בעיתון. ביום שיפסיקו לשים אותנו, ביום שיפסיקו לשים אותנו בדפים הראשונים בעיתונים שלהם, סימן שהם הגיעו למסקנה סופית, שאנחנו לא יותר טובים מהם, אפילו לא באחוז. כל עוד הם מתנכלים לנו ותופסים אותנו בכלכלתנו, סימן שהם בעצם מודים שאתם אמורים להיות יותר טובים מאיתנו. לכן אין לכם שום הנחות. מבינים את ההיגיון שלו? טוב, אם זה אמת או לא, זה השם יודע, אבל לפחות יש בזה היגיון. בכל אופן, נחזור לעניין. אז אדם שלומד והתורה לא משנה אותו לטובה, משהו כאן לקוי. זה כמו למלא מים בדלי שיש בו חור. כמה מים נכנסים בדלי הזה, כל כך הרבה תורה. בסופו של דבר אתה בא אחרי 20 שנה, אתה רואה שעדיין הוא לא ישר, ואתה רואה שהוא מתחמן אותך ומניפולטור ועושה כל מיני טריקים. ואתה שואל את עצמך, איפה העדינות של התורה? איפה מילה זה מילה, איפה אני אהיה צריכה בשתיים, אז הוא מגיע בחמישה לשתיים במקום בארבע. איפה שהוא עשה משהו לא בסדר או צייר אותך, אז הוא מתנצל ארבע פעמים. איפה זה? איפה כל המידות שהתורה דורשת? מה יעזור לך 20 שנה תהיה בועלה של תורה ובסוף תצא אותו חילוני כמו שהיית? או מתנהג כמו חילוני? מה זה שווה? זה דבר נורא, זה מאוד מסוכן. זה מאוד מאוד מסוכן. למה? מי יקבל בסוף עונש יותר גדול על המידות הרעות? אחד שמסתובב בתל אביב יום יום עם כל המופקרים שם, או אחד שיושב במקום כמו כאן או בישיבה אחרת, בתוך תורה, בקדושה, עם רבנים טובים, עם מוסר, עם כל זה, ובסוף מתנהג כמו ההוא? על מי השם יותר מקפיד? ודאי ובוודאי, אנחנו גורמים יותר חורבן לעולם. ככה אמר חכם בן ציון אבא שאול זצל. הוא אמר את זה בדרשה מעל 20 שנה אחורה. הוא אמר, כולם חושבים שהקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל ומביא עלינו צרות בגלל החילונים. בכלל לא נכון. מהם הוא כבר מזמן הפסיק לצפות. מה אפשר לצפות מהם? תראה לאן הם גדלו, תראה איך הם נולדו, תראה איזה מערכת חינוך יש להם. תראה את המורים שלהם. אם המורים ככה נראים, אז אתה מצפה שהתלמידים יצא מהם משהו? כל הטרוניה וכל הקפדה זה אך ורק בגלל החרדים. הכל. מהם כבר אין שום ציפיות. למה הדבר דומה? סברה פשוטה. אבא אחד יש לו כמה ילדים. אחד ירד לו עלינו לגמרי מן הדרך. לגמרי.
לגמרי מהדרך, לא צריך להיכנס לפרטים. האבא מצפה ממנו למשהו? לא. הוא שואל למה הוא לא הלך למניין? לא. הוא שואל למה הוא ישן עד 12? לא. הוא שואל למה הוא חוזר באמצע הלילה ממקומות מפוקפקים? לא. כי הוא כבר איבד תקווה ממנו. ניסה, הרג את עצמו. אין כבר עם מי לדבר. אמרו לו הרבנים, עזוב, תעלים עין, אין מה לעשות איתו. אין, מה תיכנס לו לאימותים? חס וחלילה עוד ירים עליך יד בסוף. נהיה פושטק. מאחד כזה האבא מצפה? אם עכשיו מישהו מתקשר, אומר, בואי נה, הבן שלך עשה לי סריטה באוטו והוא לא רוצה לשלם. אז מה, האבא מופתע? אבל אם הבן תוירה שלו יגידו כזה דבר, מיד הלב שלו נשבר לרסיסים. מה? מוישי שלי ככה עשה? לא יכול להיות. אתה טעית בשם, זה אולי השני. לא, לא, זה הוא. זה ככה הוא נראה עם פאות, זקן, ועם הגמרה ביד כל הזמן, ועמל בתורה יום ולילה. כן, כן, זה הוא. האבא מתעלף. למה? כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. הקדוש ברוך הוא ממי מצפה? מאלה שיודעים את האמת. אם הם מצפצפים על האמת, אז מה יהיה? לכן צריכים לדעת שזה לא סתם איזה עכשיו המלצה בעלמה. בזה הכל תלוי. תיקון גרר, גאון מבין, אפשר להתווכח איתו. תיקון המידות זה כל האדם, שזה שמו אותך פה. וזה כל התכלית של התורה, ללמד אותך לשמור מצוות, ללמוד, להיות מלומד, לראות את כל הדקדוקים של ההלכות. מלמדים אותך כאן חסד וצדקה וכיבוד הורים ויושר וקיום נדרים. מה זה? זה גדרות, צניעות. זה עושה אותך בן אדם יותר טוב. אם אחרי כל הלימודים נשארת כמו שהיית או אתה לא מתקדם, צריכים ועדת חקירה יסודית מה קורה פה. ואיך רואים את זה? רואים את זה בין אדם לחברו בישיבה, בתורנויות, בחברותות, בדיוק בזמנים, בתפילה, דברים קטנים. האדם נמדד. זה נקרא, יש אנשים אנוכיים, סוציומטיים, אגואיסטיים. אכפת להם רק מעצמם, לא אכפת לו מחברו. הכל זה הוא. הוא חייב להגיד את המילה האחרונה, אין לו ישרות בלימוד גם. לפעמים אתה מלומד עם אנשים, אין להם ישרות בלימוד. הוא יודע שאתה צודק. הוא יודע שכבר סתרת את הקושייה שלו, אבל הוא מבזבז לך עוד שעה בגלל האגו שלו. לא, אני אוכיח לך והולך הביתה ומחפש ומעיין וזה, אולי ימצא איזה ראשון שאומר כמוהו, אולי. למה? כי אכפת לו מהאמת? כי אכפת לו מהשם שלו ומהאגו שלו והוא רוצה לנצח. במיוחד אם זה מישהו חדש בישיבה והוא שם 3 שנים, וזה רק חודשיים, וואו, הרג אותו. בן אדם צריך לעבוד על המידות. הכל כאן צריך להיות לשם שמיים, לא לצורך עצמי, לא לצורך השם שלי, לא לצורך מה יגידו ברחוב החרדי, לא איזה סטיגמה ילבישו לי. אני והשם בעולם, וזהו. כל השאר זה לא מעניין, לא מעניין. אחד בא איזה אדמור חסידי לרב בן ציון אבא שאול, התחיל לשבח אותו, איזה שבחים, עשה אותו טנה. ענה לו הרב בן ציון, עזוב, כבודו, בלשון שלו, הכל כלם פאדי. כלם פאדי זה סתם דיבורי סרק. הכל כלם פאדי. השאלה אם בעולם הבא יגידו עליי אחד מהמילים האלה או לא. אתה יכול לתת לי שבחים מפה עד מחר. איך אומרים? דרך אגב, אחד המעלות הגדולות, אם אדם מצליח להגיע לזה, אז הוא יודע שהוא באמת השיג השגה בחיים. זה באמת מעניין, הרבה מביאים את זה מחזלים ומכל מיני גדולי עולם, שאדם, אם הוא מצליח להגיע למדרגה שכשמשבחים אותו וכשמבזים אותו, יש לו את אותו כאב בלב, אז הוא יודע שהוא הגיע למדרגה יפה בעבודת השם. רוב בני האדם שמבזים אותם, הלב שלהם נשרף, הם בוערים בחמתם ויכולים גם להרים יד על הבן אדם ולקלל ולהרביץ ולא יודע מה. אלימים. הוא לא יכול לקבל את האמת ממישהו, או אפילו סתם איזה אילבון ממישהו. אבל שמשבחים אותו, וואו, הוא מוכן להפוך עולם בשביל אותו אדם ששיבח אותו. הוא כבר חברו לנצח. אם מחר יתברר שזה ששיבח אותו עשה מעשה נוראי ונתפס בכלכלתו, הוא הראשון שירוץ לסנגר עליו ולנסות לנקות את שמו, כי הרי הוא משבח אותו. לא האמת עומדת למול עיניו. אלא הנקודה רבותיי, שזה צריך בדיוק אותו דבר להיות. הרי כתוב, חזל אומרים,
שאדם יחפש מי שיוכיח אותו, ייסר אותו במוסר, יגיד לו על עצמו את האמת, לא אחד שישבח אותו. סנה את המשבחים, אהוב את המוכיחים. אבל היום, כמו שאנחנו יודעים, לא קל להוכיח. היום גם קשה מאוד להגיד מוסר. אולי בישיבות עדיין יש מוסר, אבל בעולם הגלוי מאוד מאוד קשה להגיד מוסר. כל רב שמנסה להגיד מוסר, פשוט דברים שכתובים בכל ספר, משפדים אותו, קוראים אותו לגזרים. למה? כי העולם הוא ברמה כזאת של שקר, שאפילו אתה מראה לאדם שזה פסוק מפורש בתורה, זה אמור להיות אדם דתי שמאמין בתורה שהיא מן השמיים, עדיין הוא שונא אותך על זה. אפילו שאתה מראה לו פסוק בתורה, מחלל שבת מות יומד ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, פסוק מפורש. מה אתה אומר? מה פתאום? מי אמר לך? אסור להגיד את זה. אי אפשר לדבר היום. חס וחלילה שלא נגיע למצב כזה יום אחד בישיבות גם. ישיבות עוד אפשר לדבר. אבל היום אתה מדבר לעולם, סכנת נפשות, כועסים מאוד. אמרתי היום אם משה רבנו היה בא ורוצה לתת דרשה בבתי כנסיות היום, במיוחד באמריקה אין על מה לדבר, פה עוד אפשר לסבול. שם אי אפשר לדבר בכלל. אם משה היה רוצה לבוא לאיזו ישיבה באמריקה או באירופה ולתת שיחת מוסר בסגנון ספר דברים, לא היה בית כנסת אחד בעולם שהיה מתיר לו לדבר. אף בית כנסת לא היה נותן לו להיכנס, היו אומרים לו, אתה פנאט, אתה קיצוני, מה זה הדברים האלה, מה זה מוות, מה זה איומים, מה זה הפחדות, מה זה עונשים, עזוב, דרכי נועם, לא מוכנים, לא היו נותנים לו להיכנס, עושים הפגנות, לא נותנים להיכנס, עזוב, אנחנו לא רוצים כזה דברים, תביא מישהו שיספר בדיחות וסיפורים קצת, וקצר מעשיות של הבעל שם טוב, אנחנו שמחים. מישהו שיגיד לנו קצת דברים, שיזעזעו את העם, שיעיר אותם מהשקר שלהם, אי אפשר לדבר היום. לא משנה מי אתה, לא משנה. כל איזה גדול, הרב שטרנבוך אמר כמה דברים בחודשים האחרונים. גדול עולם, ספר תורה מהלך. אם אתה לא רוצה אפילו להגיד לכם ברמז איזה ביטויים הם מוציאים נגד גדולי עולם. אנשים עם זקנים שקוראים לעצמם רבנים, למה? זה נקרא באנגלית politically correct. אתם יודעים מה זה politically correct? אותנו מעניין מה יצא לנו מזה, לא מה השם חושב, לא מה האמת. לא מעניין אותם. מעניין אותם מה יצא להם מזה. אולי זה יפגע בהכנסות, אולי זה יפגע בכסף, אולי זה יפגע בשם של המקום, אולי אנשים אחרים מודרניים שרוצים לבוא לא יבואו. אבל מה עם השם? מה עם מה שהשם חושב? ערב יום הדין, זה כבר פחות קריטי. בעזרת השם שאתם תגדלו להיות אנשים ישרים, קודם כל שיהיה לכם יושר בכל דבר, גם בלימוד, גם ביום יום. לעולם יהיה אדם, ירא שמיים בסתר ובגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. אם ישאלו אותך לסכם את היהדות במילה אחת, היהדות היא רחבה מן הים. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, רק על השאלה המפורסמת, אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, איך בעצם האדם בוחר, איך זה שיש לאדם בחירה, הרי כבר נגזר לכאורה ביום שהוא נולד, השם ידע מה יצא ממנו. אפשר שאדם יעשה הפוך מהידע של השם? אפשר כזה דבר? מבחינה אנושית, הבנה אנושית, זו שאלה קטלנית. אין מציאות שאם השם ידע מה יהיה איתי בעוד 80 שנה, אז אני יכולתי לעשות הפוך מהידע שלו לעתיד, לכאורה. אבל מצד שני, אתה רואה בתורה שקדוש ברוך הוא נותן עזרות והפחדות ותיזהר וישמר ונותן המלצות ותשמע בקולי ותהיה צדיק ואני אטיב לך. אז מה כל זה? משחק מחור? אם השם כבר ידע איך יהיה הסוף, בשביל מה הוא בכלל נתן תורה? הרי כבר הכל היה גלוי וידוע מראש. אז הרמב״ם אומר לך שלא נגזר על האדם כלום והכל בידו וכו', הרשות בידו. רק מה? התשובה לשאלה הזאת רחבה מן הים. זאת אומרת, ניקח את כל המים שבעולם, תשים בקולמוס, עדיין לא תבין את כל הווריאציות והסיטואציות של התשובה לשאלה הזאת. שאם השם באמת יודע עתידות, איך בכל זאת בסופו של דבר אנחנו 100% בוחרים? הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, בעניינים רוחניים זה הכל בידינו. אז אם רק על השאלה הזאת התשובה היא רחבה מן הים, אז כל היהדות היא רחבה יותר מכל הגלקסיות ביחד.
אז איך אפשר לסכם כזאת דעת במילה אחת? ובכל זאת אפשר. אם שואלים אותך, תגיד לי מילה אחת שמייצג את היהדות, מה זה? מה הבסיס של כל היהדות? במילה אחת, מה זה? התשובה, מודה. ארבע אותיות. זה כל היהדות. מודה על האמת תמיד, ומודה מלשון תודה. שימו לב, כל התורה זה הכרת הטוב, תודה, כל הברכות, כל הכל, תפילות, שבחים, הכל זה מאותו לשון, אותו שורש. אני מודה על האמת, מודה שהקדוש ברוך הוא האחד, והוא ברא אותנו, והוא מחיה אותנו, והוא זן ומפרנס אותנו, והוא ידון אותנו, והכל תלוי בו. אז מה זה? מודה על האמת. ודבר שני, מודה מלשון תודה, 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 מודה על הכל. רק מה, רוב בני האדם מודים כשטוב להם. שרע להם הם מקטרים. יש להם טרוניות, זה לא פייר, מה עשיתי, מה השם כבר רוצה ממני. אני יושב באוהלה של תורה, 12, 14, 16 שעות ביום לומד, מוסר נפש. יש לי כל מיני קרובי משפחה, השם ירחם מה הם עושים. דווקא אני חוטף מכות, אדרבה, זה סימן טוב. כי אתה, אבא שלך מצפה ממך. לכן שאתה מזייף קצת, נותן לך סתירה להעיר אותך. מהם כבר לא יצא הרבה, כן? אדרבה, וזה שאתה חוטף מכות, זה פסוק מפורש, כאשר יסר איש את בנו, ככה שמלוקחה מייסרקה. אז זה טוב, זה סימן טוב שלא מרפים ממך. ביום שהפסקת לחטוף סתירות, תדאג. חס וחלילה, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא כבר התייאש ממך. עזוב, כבר לא עזר איתו כלום, קיבל 100 מכות, נשאר אותו דבר. הכל עוד אתה חוטף מכות, דרך אגב, זה הסיפור של עם ישראל. אין עם בעולם שחטף יותר מכות מאיתנו. זה ברור שאנחנו לא העם הכי רשע בעולם, זה ברור, נכון? אז למה אנחנו חטפנו הכי הרבה יותר מכולם? חסר עובדי אלילים, חסר רוצחים, חסר כל מיני כופרים, חסר? למה אנחנו חוטפים יותר מכולם ביחד? זה הסימן של אהבת השם עלינו. ביום שאני אעזוב אתכם מהאישית הזאת הלוחצת ומהסתירות ומהנעינויים ומהרעידות ומהפחדות, מה יצא ממכם? תוך שני דורות, הכל לא יישאר לכם זכר. אבל זו המציאות, שהרבים מסתכלים על התמונה הפוך. אז באמת, זו הייתה המחלקה השלישית. אמרנו, שמירת מצוות עשה, להישמר ממצוות לא תעשה, מעליו עם דאורייתא. השלישי זה תיקון המידות. ותדעו לכם, לא כל אדם יש לו את אותו תיקון במידות. יש אדם הוא גפתן, יש אדם הוא לא גפתן, מטבעו ענב. זה כבר, זה לא הניסיון שלו. הניסיון שלו זה אולי כעס, או נדיבות, או חסד. כל אדם והחולשה שלו. מה שהכי קשה לך, סימן שעבור זה התגלגלת לעולם בעיקר. קשה לך צניעות ודברים כאלו של ענייני נשים, זה עיקר התיקון שלך. חבר שלך הוא עמל בתורה, אין לו ראש לזה. אלא הראיות בראש של מי נכנס? בראש בלב הפנוי מן החוכמה, כמו שהרמב"ם אומר. שהראש שלך פנוי מהחוכמה ומהלימוד, הוא מתחיל ללכת למקומות שבהם אתה חלש. כל עוד אתה מתעסק בתורה, זה מסית, מסיח את דעתך מהעבירות האלה. ברגע שיש בין הזמני, לא צריך לספר לכם איזה נפילה יש אצל הרבה בחורים. אם היה תלוי בי, הייתי עושה כל מיני גדרים. אי אפשר היום, במציאות שלך, זה לא מה שהיה פעם. פעם היית בן אדם הולך, בית, סביבה נקייה, עוד יושב לומד בעצמו. אבל היום יש כאלה הולכים, לא חוזרים לו עלינו. מהנוראיות שיש היום בעולם. היום זה פיקוח נפש ללכת ברחוב היום. אם היה מציאות, אני בטוח שהרבנים היו גוזרים, שבו בבית, תרעבו ללחם עדיף. עדיף למות ברעב מלמות מעבירות ולאבד את העולם הבא. היום בניו יורק, בן אדם רוצה ללכת להביא פרנסה, הוא נכנס למנהטן, זה כמו לעבוד בחוף ים. אתם מכירים רב שיסכים שחרדי יעבוד בחוף ים בגלל שאין לו פרנסה? הוא בא לרב, כבוד הרב, אין לנו פרנסה, הציעו לי עבודה בחוף הים. מה? למכור כיסאות לבחורות שם. יש איזה רב שיתיר? מה יגיד לו, אתה לא מתבייש? איך אתה שואל כזו שאלה? אמר לו, כבוד הרב, צריכים להביא אוכל לילדים, לא? מה אני אעשה? זה על גבול פיקוח נפש. אז אמרו, טוב, נו, אני מבין, בשביל פרנסה מותר. לך לחוף הים בתל אביב, תמכור לבחורות כיסאות וארטיקים. יש כזה רב?
אם ימצא כזה רב, מה יגידו עליו? רפורמי. נכון או לא? ואני אומר לכם, תל אביב או מנהטן זה חוף הים, אין הבדל. אין הבדל, רק כדי לא להציב אותנו בפני האמת, שנצטרך לפסוק כזה פסק שאי אפשר ללכת לעבודה באמת היום. אי אפשר לעבוד, לא בבורסה ולא ברמת גן ולא בתל אביב. יש מקומות מסוימים שעוד יש שם צניעות, כן. אבל בעולם הפתוח היום אפשר לעבוד? בואו נראה אותך מסתובב דקה אחת במנהטן, תראה מה הולך שם בקיץ. או בתל אביב. בשנייה בן אדם מאבד את העולם הבא שלו שם. בשנייה. העיקר, המטרה מקדשת את האמצעים, פרנסה. לכן כל מי שיכול כל החיים שלו לשבת ולעמול בתורה, ולחיות ממשכורת של אברך ולהיות עני, אין בר מזל יותר גדול ממנו. יש הרבה יצאו מהישיבות וניהו עשירים. השאלה על חשבון מה זה בא. שיגיעו לעולם הבא ויראו שכמה מיליונים שהם קיבלו עלה להם באלף מדרגות בעולם הבא, אם הם רטו את שערותיהם. איך אומרים החילונים? צוחק מי שצוחק אחרון. הרבה פעמים אתה מסתכל על זה אחד שהחברותא שלך שיצא לעסקים ונהיה עשיר. ואתה אומר, וואו, אולי אני גם הייתי צריך ללכת, הייתי מתעשר, היה לי בית נורמלי, הייתי חי, היה לי אוטו נורמלי, נמאס לי עם האוטובוסים, כל מיני, נתנו אלוף בלצייר דמיונות. אם אדם היה יודע, רק מיום אחד שהוא יושב ועמל בתורה, כמה הרווח שלו ענק, הוא בכלל לא היה שוקל ללכת לעבודה. בכלל. הוא אומר, מה, בוודאי שעדיף לסבול ולחיות פה חיים פשוטים ואיך אומרים, העולם הזה כערף עין. עוד שנייה זה נגמר. הרי כתוב, למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, תשמור מצוותיי אם לא. ומה כתוב אחרי זה בעמוד הבא? להטיבך, באחריתך. בסוף, אני אתחיל להטיב לך. פסוק מפורש. שיהיה הסוף, יתחיל הטוב. אבל השאלה למי? לא לכולם. יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. אלו שאין להם חלק לעולם הבא. איך הרמב״ם אומר? אלה לחיי עולם ואלה לדיראון עולם. לא כולם יש להם את הטוב בסוף. ומי שוויתר על התורה שנה ופירש, קשה מכולם. דינו קשה מכולם. ונסכם, הקטגוריה הרביעית אחרי תיקון המידות, זה השקפה יהודית נכונה. יש היום בעולם אנדרלמוסיה טוטלית בקרב הדתיים שזה מגיע להשקפה. למדו המון דברים בחיים. למדו גמרא, למדו משנה, למדו חומש, למדו הלכות, בקיאים בהרבה דברים. הלכה למעשה מבחינה השקפתית, חורבן. חורבן. אתה רואה דברים שאתה לא יכול להאמין. זה מתחיל מדברים קטנים של חיי היום-יום, באיזה מפלגות הם תומכים. כבר מפה אתה רואה שאין להם באמת דעת תורה. זה ממשיך בזה בענייני לבוש, בענייני חינוך הילדים, בענייני בינו לבינה הוא ואשתו, בענייני יחס לחילונים, בענייני עבודה. בכל דבר ודבר אתה רואה, הבן אדם הזה, למרות שלמד הרבה שנים תורה, ההשקפה שלו היא לא נכונה. אתה רואה אותו, איך הוא מסתכל, איך הוא עונה, איך הוא מגיב על סוגיות מסוימות. אין לו השקפה תורנית נכונה. וזה אחד הדברים החשובים ביותר, אם לא החשוב ביותר. מה הבסיס להשקפה יהודית נכונה? מי יודע? כמו שאומרים, העשרת הדיברות של השקפה. מה זה? שמפה רק זה נקודת ההתחלה. אם אין לך איזה, אין על מה לדבר בכלל. אחרי זה צריכים ללכת לאלפי, אלפי סוגיות בהשקפה. מי שרוצה באמת לדעת השקפה יהודית מושלמת, ללא שום פסולת, לא יודע אם יש את זה בעברית, היה רב אחד גדול עולם באמריקה, קראו לו הרב אביגדור מילר זצ"ל. אי אפשר להאמין. דברי אלוקים חיים, בכל הסוגיות, חיילים, ממשלה, בכיר, הכל. מצעדי תועבה, יחס לחילונים, יחס לרשעים. מעולם לא תראה שהוא סטה מילימטר, שום חנופה, שום לאף אחד, מיליון אחוז, מאה אחוז מה שכתוב בתורה.
מוצא חן בעיניכם, לא מוצא חן בעיניכם, זה דבר אדיר. זה נדיר מאוד לראות. גם לא כולם מתייחס, יש לו אלפי אלפי תשובות, בכל עניין ועניין. בית ספר לשלמות. הרב אביגדור מילר זצ"ל. גדול עולם. הוא עשה פעם בדיחה, היה לו בית כנסת בברוקלין. השקפה שלו מאוד מאוד חרדית, בלי כל פניות ימינה או שמאלה. הוא אומר, הרבנים בברוקלין מאוד אוהבים אותי. למה? כי כל כמה שבועות אני נותן איזו דרשה במוסר לקהילה שלי, שבעקבותיה חצי מהם קמים ועוזבים את בית הכנסת ועוברים אליהם. הבנתם? זה מה שהוא אמר. איי, כמה צריכים לפקוט, אנחנו מחייכים, כמה צריכים לפקוט על האמת המרה הזאת. שהאדם שהיה שלם ביותר שאני ראיתי, ואני קראתי המון המון ספרי השקפה ודעות, שהאדם הכי הכי מדויק בכל נושא ונושא שאני מכיר, אולי יש יותר, אני לא אומר שלא, אבל אדם שהוא בית ספר, ספר תורה למידות, להלכות, חוכמה, הלכה, גמרא, הכל, שאדם כזה שנותן שיחה, אנשים במקום לרוץ לנשק לו את הרגליים, ולהגיד, תן לי להיות אפר לרגליך, השטיח שאתה מנקה בו את הרגליים כשאתה יוצא מהבית. כבוד הרב, אני רוצה לשכב כל בוקר, שש בבוקר, בפתח הבית שלך, תעמוד עליי, תנקה עליי את הרגליים שלך. להיות אפר לרגליך, מה עושים? אוף, הולכים לאיזה אחד מודרני, מה שנקרא רבני האוניברסיטה. באמריקה יש הרבה כאלה. למדו הרבה תורה, ולמדו הרבה אוניברסיטה, ונהיה להם סלט בראש. ואם תראו איזה שטויות יוצא להם מהפה, לא תאמינו, לא תאמינו שאנשים שהיו שנים בישיבות, איזה דברים מוצאים מהפה. אם לא יגידו לך שזה יצא מהפה של אחד כזה, תגיד, זה כנראה אחד הכופרים השמאלנים פה אמר את זה. לא תאמינו, פשוט. ברוך השם, אתם צעירים ואתם אין לכם עדיין ידע מהשטויות האלה, אבל יום אחד בעתיד תתקלו בזה. אני מעכשיו מכין אתכם. אין מה להתפעל מאף אחד, לא מהמראה החיצוני שלו ולא מהתואר שלו, הכל בלבולי מוח. יש אמת, צריכים להידבק בה בלי פוליטיקות. זהו זה, זה האמת, יש לך רב, תבחר לך רב בעתיד שהוא רב, שאתה יודע שאין אצלו פניות ואין לא מעניין אותו מה יגידו עליו, הוא לא מחפש פרסום. אני מכיר כמה כאלה. אמרנו להם, בואו נפרסם אתכם שכל העולם ידע. לא, לא, לא. לא רוצים שום מסך הדעת מהתורה, לא לפרסם, לא וידאו, לא כלום. אבל זיכוי הרבים, זה. זיכוי הרבים הזה עוד יעלה לי ביוקר. נתחיל לבוא לדפוק לי בדלת כל רגע וזה, ואני כבר לא אוכל ללמוד. אני בעולם הזה באתי לעמול לתורה. לא רוצה, אבל זה טוב, זה פרנסה, זה יעזור לחתן את הילדים. לא, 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 לא רוצה כסף, לא רוצה עשירים, שאף אחד לא יבוא, שלא ידעו איפה אני יושב. יש כאלה אנשים שרק הקדוש ברוך הוא לנגד עיניהם. אולי מפה ייצאו כאלה, אבל זה צריכים רצינות. ותדעו לכם, השקפה זה חשוב מאוד. זה חשוב מאוד. חשוב מאוד, דרך אגב, גם לא כל מה שאתה שומע להאמין. לא כל מה שאתה שומע להאמין. אתן לכם דוגמה אחת ובזה נסיים. אתם יכולים אחר כך להתפלפל בזה בזמנכם הפנוי. לפני כמה חודשים נכנס איזה פסיכופת לבית כנסת רפורמי באמריקה וירה שם באנשים. זה היה יום שבת, ירה שם, הרג שם 11 איש. לא כולם מהם היו יהודים, כי בבתי כנסת הרפורמים האלה יש גם הרבה גויים, אבל בוודאי שכולם שם מחללי שבת, והודיעו שם שעשו שם ברית מילה לאיזה זוג מתועבים מהמצעדים פה, שימצאו ילד ועושים ברית, ואנשים באים באוטו, חילול השם כזה גדול, בתוך בית כנסת רפורמי בשבת. ומעבר לכביש יש בית כנסת אורתודוקסי מלא במאות אנשים. והוא נכנס, הוא חיפש בית כנסת שנראה יותר גדול. האורתודוקסי נראה יותר קטן, אבל מפוצץ באנשים. והרפורמי זה נראה ענק, אבל אין שם אנשים בכלל. אז נכנס לשם, ירה בהם, הרג אותם. מיד קמו כל מיני רבנים להגיד נאומים. מתו על קידוש השם, קדוישים. התחילו לקרוא לכל המתואבים האלה, קדוישים, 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 קדוישים. טוב, קדוישים, כולם קדוישים. אני באתי ואמרתי, איזה קדוישים?
מה זה מתו על קידוש השם? מישהו אמר להם שאתה חווה לפסל או אני הורג אותך, והוא אמר שמה ישראל ומסר את נפשו? זה קדוש. מסר את נשמתו על קידוש השם. הלך ברחוב איזה אחד רשע שהשם שהלך לו רוצח להרוג אותו, הוא קדוש? אמרתי להם, אם הם כאלה קדושים, למה אתם לא הולכים לקברים שלהם להתפלל ולקרוא תהילים שם? אתם תלכו לרב אלישיב או לרב שח או לרבנים אחרים, אבל לשם אתם לא הולכים, נכון? אם הם קדושים, אז תהיו אמיתיים, תלכו לשם. בסוף שאלתי איזה תלמיד חכם גדול, באמת תלמיד צדיק גם. הוא לא ילד קטן, הוא כבר בשנות ה-70, הוא למד אצל רב משה פיינשטיין, אצל הרב אביגדור מילר ועוד כמה. אמרתי לו, תגיד לי בבקשה מה המקור שלכם. אני מכיר את הגמרא בסנהדרין עמוד ממזיין, שם כתוב שמי שמת מיתה משונה, הוולה כפרה. זה עוזר לו, זה מביא לו כפרה. במקום לקבל איקס עונש, יקבל פחות. תחשבו בזה שהרג אותו גוי או שהוא נפל מבניין. דרך אגב, לא מדובר שם על הרג אותו גוי. כל מיתה משונה. איזה סוס רץ פגע בו, גם זה מיתה משונה. זה לא היה צפוי. החליק מאיזה בניין, נפל. גם זה מיתה משונה. פגע בו איזה כדור טועה. זה מיתה משונה. יש 1001 סוגי מיתות משונות. זה המקור. וגם ברמב״ם, הרמב״ם כותב מפורש מי הם הרוגי מלכות ומי זה נחשב שמת על קידוש השם. הוא מביא שם דוגמה, רבי עקיבא וחבריו, יש עוד דוגמאות, חנניה, מישאל ועזריה, חנה ושיבת בניה, אלה קדושים שהייתה להם אפשרות להשתחוות לצלם ולהשתחרר וללכת, והחליטו למות על קידוש השם, אלה אין שום בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. כתבתי לו לרב, בבקשה תסביר לי מה המקור שלכם, כולכם אומרים קדושים, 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 נהיה פה מודה עכשיו, כל שונא השם, כל אחד שמבזה את התורה, מת באיזה פיגוע, הפכו אותו לקדוש, מה הולך פה? אחרי 13 שעות מאז ששלחתי לו את האימייל הזה, הוא ענה לי. ואני רק אליו שלחתי, בגלל שאני מכיר אותו בתור אדם ישר, ישרות, יש לו ישרות בהלכה, בלי פוליטיקה. לאחרים שדיברו לא טרחתי אפילו. אבל הוא ידעתי שהוא יענה לי תשובה אמיתית. הוא חזר אליי, אומר לי, הלכתי עכשיו למשגיח בישיבה, בישיבה של רב משה פיינשטיין, ישבתי איתו יותר משעתיים לחפש באמת מקור למה שאתה שואל. כי הרי אומרים את זה כולם, ואין לזה מקור. הודע לי המשגיח, הרב וייס, זה משגיח של הישיבה אחת הגדולות שיש, של רב משה פיינשטיין בניו יורק. עברנו על הכל והוא אומר, הוא צודק, אין לזה מקור. אז אמרתי, אז הוא אומר לי שם, כנראה שזה כבר השתרש בלב העם. תרש בלב העם להגיד כזה דבר. הנה לך דוגמה שאתה יכול עכשיו ללכת 20 שנה ולהקשיב לדרשות, וכל מקום אומרים את אותו דבר, קדושים, קדושים, כל מי שהרג אותו גוי קדוש, הוא כבר בגן עדן וכו'. זה בכלל לא נכון. זה לא נכון. אחר כך אמרו לי, יש חתם סופר על זה. טוב, תשלח את החתם סופר. מה הוא אומר, מה אתם אומרים? בקיצור, יש הרבה דברים כאלה, זה רק דוגמה אחת מיני אלף. לא לקבל כל דבר ששומעים, לבדוק. אתם תהיו בעזרת השם בעצמכם תלמידי חכמים. כל דבר תבדוק. הרבה פעמים מצטטים, אומרים הרב זה אומר ככה. אתה בא לספרים שלו, רואה הוא אומר הפוך. הפוך בדיוק. או שהם באמת לא מבינים, או שהם מניפולטורים, בכוונה מסלפים. זה קורה הרבה רבותיי. אני מקווה שזכיתי קצת להאיר את עיניכם. בעזרת השם, תזכרו את הארבע דברים האלה. שמירת מצוות עשה, קיום מצוות עשה, שמירת לאווים דאורייתא לא לעבור, תיקון המידות ולימוד השקפה יהודית. זה לוקח שנים, כי יש המון סוגיות בחיים שנוגעות אלינו. אם זה בחינוך ילדים, אם זה בכל דבר, אם זה לבחור דברים בחיים, מה עדיפות, מה עיקרי, מה משני, מה קודם למה, מה עושים במקרים מסוימים, וזה דברים שיחזרו אליכם אלפי פעמים. ומי שלא ידע טוב השקפה, הוא כל הזמן לצערנו הרב יעשה דברים שמכעיסים ומעציבים את הקדוש ברוך הוא. יש מציאות שאדם עם כיפה ולפעמים גם עם זקן, עושה הרבה דברים שהשם שונא. תומך בדברים שהשם מתאהב. משתתף בחתונות שאסור לדרוך שם. נכנס לבתי כנסת שאסור לדרוך שם. מתפלל עם אנשים שאסור להתפלל איתם. השקפה מפורשת, דברים שכתובים מפורש בחזלים.
למה? לא בגלל שהוא רשע או רע, שהוא מחפש בכוונה להיות סתם איזה מודרני מקולקל. לא. אין לו פשוט ניסיון, הוא לא יודע השקפה. ללמד איתו איזה גמרה וזה הוא מעולה. למד גמרה טוב מאוד, יודע רשי, תוספות, יודע לפלפל, להקשות, לתרץ. זה לא מספיק. איך לחיות? צריך בחיי היום יום לחיות לפי רצון השם. אלא אם לא ככה, אז אתה סתם חמור נושא ספרים. צריכים ליישם, כתוב בחזן, מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו. דעת זה היכולת לקחת את כל מה שלמדת ורכשת בידע ולתרגם את זה למעשים. אם לא, אז מה היה שווה כל זה? תודה רבה, שיהיה לכולם שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, תודה רבה כבודו, כל טוב.